הבוקר השתלטו כוחות הביטחון על המבנה של ישיבת עוד יוסף חי ביצהר, והציגו בפנינו צו סגירה למבנה, ולמעשה הופכים אותו למוצב צבאי. זו הפעם הראשונה שמדינת ישראל עושה מעשה כזה חמור למקום שבו לומדים תורה, וכנראה בגלל התורה שלומדים בו. חשוב להבהיר שהמעשה הזה של הבריונות השלטונית הוא מהווה פשוט מאוד גזל. לוקחים את המקום הזה ששייך אל הישיבה וגוזלים אותו מאיתנו. יותר מזה, יש בזה חילול הקודש. ההלכה קובעת שלבית מדרש, לבית כנסת, יש קדושה, אי אפשר לעשות בו כל דבר. להשתמש בבית מדרש כמוצב צבאי או כתחנת משטרה, זה פשוט מעשה של חילול הקודש, מעשה שלא יעשה. חז"ל אומרים שהמלך הגרוע ביותר מבין מלכי יהודה בתקופת בית ראשון היה המלך אחז, שאחז את דלתות בית המדרש, סגר את בתי המדרש ואמר לא תלמדו תורה. האם זה מה שמדינת ישראל רוצה לעשות? שהמעשה הזה יהיה צעד ראשון בסגירת מוסדות תורה, בסגירת ישיבות? התגובה שלנו לעניין הזה היא קודם כל, כאשר יענו אותו כן ירבה וכן יפרוץ. גירשו אותנו מקבר יוסף, ומאז הישיבה פורחת ומתפתחת. אנחנו מלמדים תורה, מחנכים בחורים, משמיעים את כל התורה, מפיצים את התורה. למרות כל ההתנכלויות בשנים האחרונות, אנחנו ממשיכים. גם עכשיו, זה מה שאנחנו בעזרת השם נעשה. הישיבה תמשיך ותפרח, ואנחנו קוראים לכל מי שהתורה יקרה לו, למחות על הפשע והאיוולת הזו ולהצטרף להשמיע את כל התורה.